רגע, נסדר את זה. זהו, סידרתי. היום אני עושה סרטון מיוחד. יש לי פה ביצת קינדר. אני הולכת לאכול את כולם. אלין, אבל את לא אוכלת את כולם, את רק פותחת אותם. את הכל אני אוכלת. תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. יש לנו ביצים של ספיימד, ביצים של אלזה וביצים של מיני מאוס. יש! ואנחנו פותחים. יש שלג. אני לא אוהבת אותה ארוחה. ועכשיו לביצה הבאה. אבא, בוא תנקה פה. מה זה, אלין? מה זה כל הבלגן הזה? אבא, מהר, מהר, מהר. את עושה סרטונים ואני צריך לנקות אחרייך? כן. טוב, לפחות הרווחתי שוקולד. תודה. לא, אבא. חצוף. עכשיו אני פותחת את הביצה של ספיימד. הנה. מה זה? זה בכלל לא ספיימד. מה זה? עכשיו נשארו לנו רק 3. עכשיו נפתח עד ביצה של אלזה. הנה ביצה של קינדר ואני פותחת אותה. מה זה? וואו, קיבלתי עולם! עכשיו לביצה הבאה. עכשיו אני פותחת אותה. זה טבעת! זה טבעת! זה לא יום הולדת שלי! זה לא יום הולדת שלי, אבא. אבא, בלי, זה לא יום הולדת. זה הטבעת הכי יפה בעולם. אני אלך עם זה לכל מקום, ואני שם עם זה. זה כל כך טעים! אופס, מה זה? טוב, לא משנה. היי, מה זה? הוא לקח לי את הקינדר! טוב, לא משנה. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. אני מקווה שנהנתם.